שלום לכולם, כאן SOS אייל. פאק יו. ואיתנו פה יואב. ואנחנו היום פותחים קופסאות, ייי! קופסה. ייי, אנחנו הראשונים! באמת עכשיו אנחנו הראשונים בין העולם. אנחנו נפתח את הגרב, את המתנה. כן, את המתנה. ואת המפתח שהרגע קנינו. כן, אז בואו נעשה use לגרב. אוקיי, זה טוב. אוקיי, description tag, name tag. Oh my god, זה טוב. זה די טוב. דברים די יפים. דברים די יפים? במיוחד בשבילך שאתה די מתחיל. כן, עכשיו אני די מתחיל. חברים, חדשות מאוד מאוד רעות. פרצו לי לסטים שוב פעם, אני מאוד מאוד שונא אותו. אם אתם רואים מישהו שקוראים לו YG, עכשיו קוראים לי Get Shrek. כן, אספתי את כל הדברים שלי. אנחנו צריכים לפתוח עוד גרב. מה מתנה? מה? מתנה. עוד מעט נפתח את המתנה. אחרי זה, אוקיי. אז יאללה, זוויף. הגעתי, בואו נפתח. לא יודע למה בא לי את זה. אבל זה נראה כאילו פה יש מלא דברים. אתה רוצה את הירוק או את זה? בוא את הירוק נראה לי. מה אתה אומר? מה אתה חושב? ככל שזה יותר ישן, זה יהיה יותר וינטייג'. אז קח את זה. אני ממש מקווה. מוכנים? 3, רגע. 3, 2, 1, ומה קיבלנו? אומייגאד! וואו, אתה לא משתמש בפיירו אבל. אני לא משתמש בפיירו, אבל תסתכלו על זה. איזה מגניב זה. bad ass! תעשה איתי טרייד, אולי נשתתף. bad ass! איזה מגניב זה. איזה גדול. ממש מגניב. יפה. bad ass. אני לא מאמין שפתחתי את הדבר הזה. לא, אבל אני שיכולים לדבר כזה עכשיו. כן, אז מי שרוצה את הדבר הזה, אני, אל תחשבו על זה אפילו. אז שישלח לי טרייד בעוד 15 ימים, כי קניתי עכשיו רק את הקי הזה. כן, 20 ימים. אז כן. אז מיד חוזרים אליכם חברים עם דברים חדשים. עכשיו תעשו. וחזרנו אליכם. ויש לי לוגין. טוב, לא נורא, הלאגים האלה. אוקיי, יש לי לאגים, אז כמו תמיד. נעבור על זה. כמו תמיד. סתם. אוקיי, use item. מה זה? אני קיבלתי. לא, אתה ועוד מישהו. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. וואו. טוב, מלא. אוקיי. טוב, זהו, נראה לי? אז קיבלת משהו? לא קיבלתי כלום. ולסיכום קטנטן, אני רק רוצה להראות לכם את הדברים שיש, את הדברים החדשים שיש. אני מתחבר. ואני אתחבר בצורה לא מקצועית בכלל. תסתכלו על הדברים המדהימים האלו. זה FireRate, יש פה FireRate, לוקח לכם מההלף נראה לי? Hold fire to load up to for shield? משהו כזה. Weapons weight resolution as health directions. לא יודע מה זה אומר, תגידו אתם בתגובות. איפה קראת directions? אתם צריכים לראות את הפרצוף שלי שעשיתי עכשיו. את האמת לא, עזבו. Grenade have very little bonus and roll. אני כזה גרוע באנגלית. עזבו את זה חבר'ה. תקראו מה שיש פה. וזה נראה לי סטיקי. כן? קוויקי לנצ'ר. סטיקי בום לנצ'ר, וואו, קשה. לא, זה לא סטיקי. סטיקי בום לנצ'ר עדיין. סקנדרי ופן, אוקיי. זה סקנדרי, אוקיי. אז וזה פרימרי ופן. פרימרי ופן. What?
רגע, מה? It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. מה פותח? What the fuck? הוא בטח פותח את הירוקים. בטח. אוקיי, יש מצב. יש מצב שהוא פותח את הירוקים. אין לי בעיה עם זה. Nice winter crate key 2014. רגע. אז בואו נבדוק. M. למה לא לחצתי על N? לא יודע. כן, nice winter crate 2014. כן. זהו, זה הכל. די אהבנו את כל הדברים. מה קיבלנו? זה מה שקיבלנו לכל הדברים. דברים די טובים. יחסית אליי, וחזרנו לכם. די אהבנו את כל הדברים האלו, במיוחד את הדבר הזה. אוקיי. סוף החודש הזה. כן, סוף החודש. עד סוף החודש הבא, כן, אני יכול לעשות טריידים. אז מישהו שרוצה לקבל איזשהו משהו קטן. שום דבר פה לא טריידבל. קטנטון. לא, שום דבר פה, הוא לא רוצה לקבל שום דבר. ככה, עוד מעט זה יהיה טריידבל, אז מי שרוצה את זה ויכול להציע לי, אני כבר יודע כמה זה שווה, אז אל תרמו אותי. אז כן, לא יודע מה להגיד. אנחנו בודקים פה הכל. כן, אנחנו בודקים בבקפק, מהבקפק, באתר ההוא. וזהו, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, סמנו בלייק, ואם לא אהבתם, תגידו לי למה בתגובות, ותסמנו בדיסלייק כמובן. ואם אהבתם את האינטרו, לייק. 5,000 פעם, סתם. את האמת, תעשו את זה 5,001. לא הקדמת בכלל, צריך 100,000. תעשו את זה 5,001 פעם, כי אתם תמחקו ואז תחזירו, תמחקו ואתם... מה אכפת לך? מה זה אכפת לי? אוקיי. אז זהו. ביי לכולם. ביי לכולם. זהו. אני נשארתי עם הדברים האלו. יאללה, פרצו לך לסטים, תשמח. לא יודעת, איזה סתירה עכשיו. איזה סתירה. אין כבר. טוב. תודה רבה. שצפיתם, סתם אמרתי את וכל זה. טוב, שנייה. ביי!